מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים ללחוץ על זה ולראות איזה שם אנחנו ניתן לווינדוס הזה ברגע שהוא יותקן. אנחנו יכולים לתת לו שם, לדוגמה Windows Enterprise 1. אנחנו יכולים לתת לזה תגית בשבילנו, בשביל כל מיני קבוצות שאחרי זה ניצור לפי התגית הזאת. איזה פרופיל זה יקבל, פרופיל של התשובות החומרה הזאת תקבל. ואנחנו יכולים לשייך את זה למשתמש מסוים, כדי שהוא לא יצטרך אפילו להקיש את היוזרניים שלו, שנקיש במקומו את היוזרניים, אנחנו יכולים לשייך את זה ישירות למשתמש מסוים. אני עושה save, בואו תראו איך אני עושה את זה, אני עושה פה v, assign to user, אני משייך את זה ליוזר מסוים, ואז הבן אדם שיקבל את החומרה הזאת, אפילו לא יצטרך להקיש את היוזרניים שלו. בואו נעשה את זה, סתם שתראו, נניח נשייך את זה לאלקס. אז שייכנו את המחשב הזה לאלקס, שם של המכשיר שיהיה אלקס לפטופ, סייב, רפרש, בואו נראה שזה באמת יתעדכן. אז ה-Hardware ID הזה הולך ליוזר של אלקס, והשם שלו הוא כזה וכזה. עכשיו אני חוזר למכונה הזאת שהיא פעם ראשונה אחרי ההתקנה או אחרי הריסות. אני עושה לה הפעלה ראשונית, והוא לבד יענה על כל השאלות האלו אוטומטית, שימו לב לאיזה מצב הוא הולך לעלות. אני מדגיש שזה Windows נקי, Windows שעבר reset. יכול להיות שהיה לפני כן אצל משתמש אחר ועבר reset, או Windows, מחשב שהגיע ישירות מהמפעל. תראו איזה מדהים, הכל קורה אוטומט ואני לא עושה כלום. הקובץ תשובות הזה עונה מתוך הענן של אז'ור לכל השאלות שיש לו, והכל יהיה אוטומטית. אלקס יצליח להיכנס רק להקיש את הסיסמה, הוא יצטרך לא יותר מזה. ותראו איזה מדהים. היי אלקס, וולקם טו פרקטיקיו. רק תקיש את הסיסמה, כבר עשינו הכל בשבילך. Welcome to north.practicu.com, all problems, תתקשר ליוני. היי אלקס, הוא זיהה שזה אלקס, הוא זיהה שזה פרקטיקיו. אם לא היינו משייכים את זה לאלקס, אז הוא היה מבקש קודם כל את האימייל, ואחרי זה את הפסוורד. שימו לב, הכל קרה אוטומט. וזה וזה מדהים, מדהים, מדהים. איזה סיסמה שמתי פה, אני כבר לא זוכר, בוא ננסה. או, הוא אומר, תקשיב, אנחנו רוצים להגן, ו-admin required additional security. מה ביקשתי שם? 2-factor